לדבר על הנושא של אפשרי המציאות ומחויב המציאות. מה זה אומר אפשרי המציאות ומחויב המציאות? קודם כל בפשיטות. מחויב המציאות זה דבר שחייב שהוא יהיה קיים. מחויב שיהיה ככה. עכשיו, אפשרי המציאות זה דבר שאפשרי, אפשרי שהוא יהיה ככה, אפשרי שלא יהיה ככה. עכשיו, מה מחויב המציאות? מה מחויב שיהיה קיים? המציאות כלום. אתה מחייב הראשון? אה? אבל תגיד המחויב. המחייב זה כבר מלבשת עליו משהו. מה שאיננו מחויב שיהיה איננו, מה שישנו לא מחויב שיהיה ישנו. הרעיון הוא שכל דבר שיש משהו ששונה ממנו, לא מחויב שהוא יהיה קיים, כי יכול להיות משהו ששונה ממנו. נגיד לדוגמה, יש פה כוס, האם מחויב שתהיה פה כוס? לא, כי יכול להיות פה כוס. כזה תופעה, כל תופעה, לא חייבת. כן, כל דבר שיש משהו אחר, אז הוא לא מחויב. עכשיו, העניין הוא, עכשיו בואו נחשב בהיגיון, אז מה מחויב? שום דבר לא מחויב, כל דבר יכול להיות אחרת. עכשיו אפילו, עכשיו אז מה כן מחויב? אבל שום דבר הוא המחויב. כן. תפתח, תפתח. אבל יחד עם זה... רגע, רגע, שנייה, שנייה. עכשיו אז כאילו, אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שהשום דבר הוא המחויב. אתם איתי? אבל למה גם להגיד ששום דבר הוא המחויב גם זה לא נכון? כי אנחנו אומרים שגם השום דבר יש לו ההפך, נכון? גם להגיד שהשום דבר לא מחויב. בקיצור, שום דבר, שום דבר, שום דבר לא מחויב. אין דבר כזה מחויב. הוא מחויב, אדם שאומרים, אתה נגדיר אותו, שהוא מעבר להגדרה. כן, אבל גם אם הגדרת אותו מעבר להגדרה, זה משהו שלא הפך. בקיצור, אין, עכשיו. עכשיו בואו תסתכלו, מה? מצד שני, אם לא נגדיר את המציאות כמחויב, אז בכלל לא נדבר. לא, לא מעניין. עכשיו תסתכלו. עכשיו בעיקרון, בואו נראה מה קורה אם בן אדם חושב על משהו מוגדר, אז יש לו טוב ורע, יש לו חיסרון, יתרון וכו' וכו'. אבל אם נגיד אתה, התודעה שלך הייתה מתחברת רק למחויב, נכון? אם התודעה שלך הייתה חושבת רק על דבר שקיורו מחויב, אז על מה היית חושב? על שום דבר, נכון? עכשיו, אז אם היית חושב רק על דבר שקיורו מחויב, יכול להיות לך טוב, רע, קיים, לא קיים, לא, אין שום דבר, נכון? זאת אומרת, אם התודעה הזאת הייתה מתחושבת על המחויב, אז לא היה שום דבר. גם זה אפילו יותר מדי, בסדר? עכשיו, כל הצרות של הבן אדם, ולא רק כל הצרות, גם כל הדברים הטובים, הם כולם נמצאים באפשרי. שבן אדם לוקח איזה דבר, אומר, אני רוצה את זה, ואז אם יש לו את זה, זה טוב לו, ואם אין לו את זה, זה רע לו. עכשיו, מכל הדברים שאתה רוצה אותם, יש משהו שמחויב שתרצה אותו? לא, אתה יכול להגיד, לא, לא רוצה, לא חייב, אין שום דבר שאתה חייב לרצות אותו. עכשיו, אם יש משהו שאתה רוצה אותו, ואתה אומר, אני לא חייב שיהיה לי את זה, אז גם לא יכול להיות לך רע אם אין לך את זה, וגם לא יכול להיות לך טוב אם יש לך את זה. וזה נכון? לא, לא נכון, לא נכון. אז בוא רגע עוד פעם, עוד פעם. עכשיו עוד פעם, אם בן אדם לוקח דבר, הוא לא יפתיח, הוא אמר שהוא ינסה. אבל תסתכלו, אם בן אדם לוקח רצון כלשהו, שום דבר אתה לא חייב שיהיה לך אותו. חייב? לא חייב. עכשיו, אבל אם אתה תתייחס ככה לרצונות שלך, אז גם לא יכול להיות לך רע. נגיד, בן אדם אומר, אני מפחד, לא רוצה שירצחו אותי. דוגמה, לא רוצה שירצחו אותי. עכשיו, מה אתה חייב? למה אתה לא רוצה שירצחו אותך? אתה חייב לא לרצות את זה? לא, אני כן רוצה, אני כן יכול לרצות שירצחו אותי. עכשיו, כמו נגיד מתאבדים, נגיד מתאבדים לדוגמה, אלה של המתאבדים, הוא אומר, אני הולך ושירצחו אותי. ויש גם כאלה. רגע, שנייה, עכשיו. עכשיו, הרצון הוא לא מחויב, הוא אפשרי המציאות. הוא אפשרי, אבל הוא עדיין קיים. בסדר, בסדר. אבל עכשיו, הבן אדם מזדהה איתו, אבל אם הבן אדם היה אומר, תראה, אני לא רוצה שירצחו אותי, אבל... זה לא מחויב. אם ירצחו אותי זה גם טוב. לא אכפת לי. אם הוא היה ככה מתייחס לרצון, אז לא היה יכול להיות לו רע אם ירצחו אותו. הוא לא יכל לפחד שירצחו אותו. אבל גם הוא לא יכל להגיד איזה כיף לי שלא רוצחים אותי. אם נגיד הוא מביאים לו 10 מאבטחים, הוא לא יכול להיות מאושר מזה שיש לו 10 מאבטחים, כי הוא אומר, אבל לא היה אכפת לי שירצחו אותי, אז מה אני צריך את המאבטחים? עכשיו תסתכלו. עכשיו מה זה בעצם אומר? שכל הטוב והרע, כל הטוב והרע קיימים באזור של האפשרי המציאות. כשאתה לוקח צורה
ואתה אומר, אני מחייב שזה יהיה ככה, אתה לוקח דבר שאפשרי שהוא יהיה, אפשרי שהוא לא יהיה. אפשרי שירצחו אותך, אפשרי שלא ירצחו אותך. ואתה, ובנוסף לכל זה, גם אפשרי שתרצה שירצחו אותך, ואפשרי שתרצה שלא ירצחו אותך, ואפשרי שלא יהיה אכפת לך. ואם הבן אדם לוקח דבר שהוא אפשרי המציאות, והופך אותו למחויב המציאות, אם הוא אומר, לא, יש אפשרות שירצחו אותי ויש אפשרות שלא, אבל אני לא מקבל את האפשרות שירצחו אותי. אני מחייב, אני רוצה שבאופן מחויב, שרק האפשרות שלא ירצחו אותי. אני לא מוכן, אני רוצה רק טוב שלא ירצחו אותי. זאת אומרת, מה הוא בעצם עשה? הוא לקח דבר שהוא אפשרי. כאילו, אם היה אלוהים נגיד, נגיד שאלוהים, עכשיו נגיד היינו שואלים את אלוהים, תגיד לי מה אתה מעדיף? שטוב, שירגו אותו או לא. הוא אומר, זה לא משנה, יש אפשרות שכן יארגו אותו, יש אפשרות של לעבוד, ושניים תמיד לא באותו מידה. אבל אם אתה מסתכל על זה מבחוץ, אז אם ירצחו לך זה טוב, ואם לא ירצחו לך זה טוב, מה אכפת לאלוהים אם רוצחים אותך או לא? שניים, זה כמו ציור, אומר, אני אצייר ככה, אצייר, מה אכפת? אבל בן אדם אומר, לא, אני לא מוכן להסתכל על זה מבחוץ, מהמקום שבו יש אופציה שירצחו אותי ולא, אני לא מוכן. אני לא מוכן לקבל את זה שזה שאני חי, זה רק אופציה. לא מוכן לקבל את זה. אני רוצה להגיד שזה מחויב. אני רוצה שמחויב שאני אחיה, הצורה הזאת שהיא אפשרית, אתה הופך אותה למחויב. אתה אומר, אני רוצה שדווקא לחיות. עכשיו, בנוסף לכל זה, אז אתה גם לא מקבל את האפשרי. אתה אומר, לא מוכן לקבל את האפשרי. אבל בנוסף לזה, גם הרצון שלך, אתה גם לא חייב לרצות שלא ירצחו אותך. אתה אומר, לא, אז זה שאני לא רוצה שירצחו אותי, מחויב שזה יקרה. עכשיו, כאילו, אתה מזדהה עם האפשרי. מה בעצם זה גרם? שהבן אדם הפך את האפשרי למחויב. הוא לקח דבר שלא חייב להיות, ואמר, חייב להיות ככה. מה קורה אם אתה לוקח דבר שלא חייב להיות, ואת אומר, חייב להיות ככה? אז יש לך טוב ורע. כי אם יש לך אותו, אתה אומר, איזה כיף שיש לי. ואם אין לך, אתה אומר, איזה רע לי. דוגמה. בן אדם נגיד בבוקר רוצה ללבוש בגד מסוים בארון והוא לא מוצא אותו. עכשיו, מחויב שתלבש דווקא את הבגד הזה? אז אם אתה אומר, לא, זה לא מחויב, אני יכול ללבוש בגד אחר, בגד אחר. אבל אני אומר, לא, מחויב שאני אלבש את המכנסיים. אז מה קורה? אז אם יש לך את זה, אתה ממש שמח, ואם אין לך את זה, אתה ממש עצוב. אבל השמחה והעצב הזה נוצרו כי אתה הפכת את האפשרי למחויב. אתה אמרת, אני לא מוכן להגיד שזה רק אפשרות שאני לבש את זה, אני רוצה מחויב שאני לבש את זה. זה הרעיון. זאת אומרת שכל הטוב, רע, נמצא בתוך שאתה לוקח צורה שהיא אפשרית, ואם אתה מתייחס אליה רק כאופציה, אז אין לך טוב או רע. או שהכל טוב לך באותו מידה. אבל אם אתה אומר, לא, אני מחייב שזה יהיה ככה, אני רוצה בכך שזה יהיה ככה, אז אתה נכנס לתוך טוב ורע. זה עד כאן ברור, רגיוני. אבל יש כמה בעיות, כי אתה נתת דוגמאות שהחיסרון הוא לא כל כך, הרי כל הבעיה שלנו זה יצרים. ברגע שהתחברנו לתודעה, כי אנחנו בתודעה של יצרים, איך אנחנו טוב או רע ברגע שזה, איך אנחנו יוצאים מהתודעה הזו, ויש לנו צרכים, נגיד, זאת הדוגמה קלה, אם יש לי צורך, נגיד, לאכול, ואני חייבת... ואין לך לאכול. סליחה? כן, בוא ניתן דוגמה לאכול. בן אדם אוכל. עכשיו, האם מחויב המציאות, את מחר מתכננת לאכול, נכון? אם לא תאכלי מחר ולא מחרתיים, זה תמותי ברעב. אבל האם מחויב המציאות שהישות הזאת לכבות טלפון? האם מחויב המציאות שהישות הזאת תאכל מחר? לא מחויב. כמו שיש תרחיש, תסריט, כמו שיש תסריט, התרכזו, כמו שיש תסריט שבו היא אוכלת מחר וממשיכה לחיות, יכול להיות תסריט שהיא מחר לא אוכלת ומפסיקה לחיות. עכשיו, אבל עכשיו, אם את אומרת, אני כל האופציות טובות לי, לא מחויב שום דבר, אז גם אם לא יהיה לך אוכל, גם אם יהיה לך אוכל, זה אותו דבר. אבל היא אומרת, לא, מה זאת אומרת? מחויב שמחר אני אוכל. אז מה יקרה מחר לא תאכלי? את תהיה בבעיה רצינית. עכשיו, זה נכון על כל הדברים. עד כאן זה הבנו את זה? יש לי פה עוד. כן. הרי אני לא עלה ברוח, מושג. אתה לא מה? אני לא עלה ברוח, כי זאת אומרת... אוקיי, עלה ברוח. בוא נגיד עכשיו יש שמש. הנה, בוא תעצור. אתה אומר אני לא עלה ברוח. בוא נעצור פה. אבל זה הבאתי כי בתור... מה זה משנה? אתה בטוח? בוא נעצור פה. לא, לא, לא. בוא נבדוק.
כשאתה אומר אני לא עלה ברוח, תסתכלו על הדימוי. מה המשמעות של עלה ברוח? אפשרי. הוא אומר, אני לא עלה ברוח. כל אפשרי. אני אחייב. אני מחויב. אני לא סתם עלה ברוח. אני מחויב, אני לא אפשרי מחויב. בסדר, אני רוצה להבין למה אני מתכוון. לא, בוא נבדוק אם אתה עלה ברוח או לא. למה הבאתי את ההקדמה הזאת? אוקיי. עכשיו בוא נגיד... לא, כי אם מה שאתה... תתרכז. אם מה שאתה הולך להגיד מבוסס על זה שאתה לא עלה ברוח, אז זה עצמו לא נכון. אז למה לך להמשיך קדימה? אני עושה אותה עלה ברוח, נפי. אוקיי. יש עכשיו שמש. יש עכשיו שמש. יש שמש חמה, אני עכשיו בים, יש שמש חמה. כן. שמש מכבי, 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 מכבי. אני יכול להישאר שם ובסוף להיות צליל. עד שאני אסתכל. נכון, ואני יכול לקום ללכת. עכשיו, אם אני... שום דבר לא מחייב אותי. כאילו, הכל אני יכול גם למות, יכול להישרף, הכל לא מחייב. אבל עדיין, אני לא מצליח להבין איך אני פועל בעולם אם שום דבר לא מחייב אותי. זאת אומרת, איך אני יכול לשרוד? טוב, טוב, בוא נתקדם. עכשיו נסתכל. היא שאלה שאלה, איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא לא יזדהה עם שום דבר אפשרי, שהוא לא יתייחס אליו כמחויב. היא אמרה, אבל אני כרגע חובה שזה מחויב שאני אוכל. אז איך אני יכולה לחשוב שלא מחויב שאני אוכל? ואתה שואל שאלה נוספת, אתה אומר, ואם אני אחשוב שלא מחויב שאני אוכל, אז למה שאני אוכל? איך אני אשרוד? אנחנו מכירים את השאלה הזאת. מה כאילו כאילו? זאת השאלה המפורסמת, אם הכל יהיה אחד, איך אני אעשה פעולות, נכון? דיברנו על זה. כי אם אני, יש לי איזושהי העדפה, תקשיב, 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 במבנה הלוגי, תקשיב, תקשיב. אני קודם כל תיארתי מציאות. מה שאמרתי זה נכון, הגיוני. כן. עכשיו, עכשיו, היא שואלת שאלה ראשונה. היא אומרת, איך אני יכולה לא לחייב את האפשרי? מה זאת אומרת? שדבר שזה רק אופציונלי, שאני לא אגיד שאני חייבת אותו. איך אני יכולה להגיע למצב שאני לא אגיד, חייב, אני חייבת לחיות. שאני חייבת לאכול, איך אפשר? אתה אומר, וגם אם נצליח, אז אם זה, אז איך, אני, אז איך בסוף אני אוכל? אולי אני לא אוכל, אולי אני אמות. בסדר, אז אנחנו עוברים שלב שלב. בסדר, הבנו? אז זה כבר בקדימה. איך הוא יחליט בעצם? אם זה לא מחויב, אז גם שהוא יחליט. עכשיו תסתכלו, לא, אבל רגע, אבל קודם כל יש את השאלה שלה. כן. כי אם אין תשובה לשאלה שלה, אז גם השאלה שלו לא קיימת. אוקיי. אם אין אפשרות להגיע למצב ש... על דבר אפשרי תחשוב שהוא מחויב, אז במילה אין את השאלה שלו. כלומר, אם על דבר אפשרי אני חושב שהוא רק אפשרי ולא מחויב, אז איך אני אחיה? אבל אם זה לא אפשרי, אז גם אין את השאלה שלך, אתה מבין? קודם כל, אתה אומר, אם אני אצליח לחשוב שהכל אחד, מה אני אעשה, נכון? אבל יכול להיות שבכלל אין אפשרות לחשוב שהכל אחד, ואז במילה אין את השאלה שלך. אתה כאילו כבר שאלת השאלה למתקדמים, אתה אומר, ואם אני אצליח, מה יהיה אחר כך? אבל אולי אי אפשר בכלל. למה שאלתי את זה? כי אם אני בוחר, או אם אני מחליט, או אם אני חושב על משהו, זאת אומרת, אני... אני יודע למה שאלת על זה, נו, הבנו למה שאלת. אני רק אומר בעיקרון, אם אין אפשרות בכלל להגיע לזה, אז גם אין את השאלה מה יקרה כשתגיע לזה. לכן, קודם כל מה צריך לעשות? לבדוק אם בכלל אפשר להגיע לזה. אם כדאי להגיע לזה. בסדר? אני בהנחה שאפשר להגיע לזה. אז אם אתה בהנחה שאפשר, אז תהיה בהנחה ש...